ワンダーウィンス連れて行くよ、眩しすぎる世界へ Take off。מיליוני שנים היה משחק, משחק מצרי עתיק שבו שיחקו הפרעונים. משחק זה היה משחק ששינה את פני ההיסטוריה. ב-2014 יצא קלף ששבר את כל חוקי המשחק. הקלף הזה הוא ביז. אתם לא יודעים מהו הכוח של הקלף הזה, אבל בקרוב מאוד אתם תראו. מתיאס, אתה ידוע בתור הזיין של הקבוצה, אבל אין לך סיכוי נגד בילס. לאף אחד אין סיכוי נגד בילס. זה הקלף החזק ביותר במשחק. לפני מיליוני שנים היה משחק, משחק יפני עתיק שבו שיחקו יפנים. משחק זה היה משחק ששינה את תנאי ההיסטוריה. ב-2015 יצא הקלף ששבר את בילס. הקלף הזה הוא כמה אחד. אתם לא יודעים מה הכוח של הקלף הזה, אבל בקרוב מאוד אתם תראו. רפי, אתה ידוע בתור הזיין השני של הקבוצה, אבל אין לך סיכוי מול כמה אחד. הוא מקפיץ לך ישר את בילס לאקסטרה. זה הקלף החזק נגד בילס. לפני הרבה שנים ביפן היה משחק, משחק ששיחקו אותו אנשים ביפן, משחק ששינה את פני האנושות. בשנת תרפפו נוצר הקלף שיהרוג את קמאמיטאצ'י ואת כל הקמות האחרים. הקלף הזה הוא מירור פורס ששולח אותם לקבר במקום שיחזרו ליד. שנים רבות היפנים המציאו משחק. המשחק הזה היה מבוסס על המצרים ששיחקו אותו וכמעט השמידו את האנושות. ואני לא יודע מתי זה היה, אבל נמצא הקלף שיהרוס את כל הקלפי מלכוד, את המזדיינים כמו מירור פורס, וייתן לכמה מיטאצ'י להקפיץ את בילס. הקלף הזה הוא רויאל דקרי. שרפי משחק אותו ובכלל מריץ את בילס, אבל הפעם הוא מי שיפיל אותו. שנים רבות המצרים המציאו משחק. במשחק הזה נוצרו מפלצות שאיימו להקפיץ לדק את כל האנושות. אחת מהמפלצות האלה, שביניהם גם תקפיץ את רויאל דקרי, היא בקסיה. לפני שנים רבות במצרים העתיקה שיחקו הפרעונים משחק מסוכן, משחק של נשמות שגורלו יקבע את גורל העולם. והמשחק הזה הוא מג'יק. האגדה מספרת על פרעו גדול, פרעו ששלט במשחק הקלפים. הוא היה כל כך חזק במשחק עד שאיש לא יכול היה להביסו. יום אחד, כך מספרת האגדה, הלך הפרעו בארמונו. הוא הלך והלך והלך והלך, בום, דיסק. יש יצורים שנולדים מאגדות עתיקות, וביניהם יצור אחד שאמרו שמעלומת החרב שלו יכולה להשמיד כל דבר. היצור הוא
גילפורד, הברק. זאת ההתחלה החדשה, התעוררותו של עידן חדש באנושות, הזמן של נחיל הרשע לכבוש את העולם, תחילתה של אפוקליפסה, שבסופה יבוא יום הדין, שיקבע את גורל האנושות. לפני מיליון שנה, הפרעונים שיחקו במשחק מצרי עתיק, משחק ששינה את ההיסטוריה. מתיאס, אתה מאתגר אותי לדו-קרב, צ'אלנג' אקספטד, גבר. אבל דע לך, שבדק הזה ישנו קלף, קלף כל כך חזק, שמעטים זכו לראות את כוחו ולשרוד. קלף שישנה את גורל האנושות ואת הנחיל ואת העתיד. הקלף הזה הוא הסבא. זה הסבא, זה הקלף החזק במשחק, זה הסבא שהוא הקלף הכי חזק במשחק, מתיאס.